ותודה שאתם ככה מציצים אל מאחורי הקלעים שלנו כאן באולפן של Content on Now TV. אנחנו כאן בסדרה של שיחות, מפגשים, סיפורים, יחד עם המלונאי הוותיק, איש המלונאות עשרות שנים, יחד עם איציק עברון. שלום לך, עברון. שלום, שלום. לשמוע ככה בנגיעה ביחד, איך היה לך ביחד שלנו פה עם הצוות בתוך אולפן של קונטנט, או איך הייתה לך החוויה כאן? תראה, אני חייב להודות שזה לא פעם ראשונה שאני ברור. באולפן טלוויזיה. אני בזמנו יצאתי נגד כל הנושא של ארוחות חמות בשבת בבוקר בירושלים, ואפשר לראות שאני הייתי, לפני עוד 10 שנים התחלתי את התהליך, והתראיינתי הרבה מאוד, אז בטלוויזיה וברדיו ובכולי, וזה עשה רעש מאוד גדול במדינה. בהחלט. אז זה לא חדש לי הדבר הזה, אבל אני רוצה, האמת היא שמאוד נהניתי באמת להוציא החוצה את הסיפורים שבדרך כלל לא מדברים עליהם בענף המלונאות, וחבל. וזה באמת היכולת שלך לבוא ובתוך המסע הזה, לבוא ולתת זווית ראייה שהיא פחות פורמלית, אבל היא מרתקת. כן. עלינו הישראלים, מצמרת קבלת החלטות במדינה שהתארחו במלונות שאותם אתה ניהלת, ועד עמך ישראל, כדי לשמוע באמת מה שנקרא, תסתכלו להם, תראו אותנו. תשמע, זה סיפור, מלונאים רואים את כל שכבות המדינה. זה לא שאני עובד סוציאלי בעירייה שרואה רק סוג מסוים. לגמרי. למלון מגיעים כולם, ויש סיפורים מפה עד הודעה חדשה לגבי כל המגזרים בארץ. אז אתם שרואים, שמתרגשים, שמתחברים ורוצים לשמוע עוד מהסיפורים, פשוט תיצרו קשר יחד עם עברון, עם איציק עברון, דרך כל המדיות הדיגיטליות ואולי גם דרך הטלפון. אפשר. אפשר. ואתם מוזמנים, ותודה לך שאתה ככה מאחורי הקלעים גם יחד איתנו בתוך האולפן של קונטנטים. בכיף גדול. תודה רבה לך. תודה לך. ותודה רבה לכם.